כתוב בעצם הדרישות של רע"מ ושל מנסור עבאס לשיתוף פעולה פוליטי. עכשיו כל אחד יכול לפרש את זה. הוא כבר פתח את המסמכים, הוא כבר פתח לך את הוואטסאפ, למה הוא לא הראה לך את המסמך עצמו? כאילו למה... אז זהו, זה מה שאני אומר. זה מה שאני אומר. זה בדיוק הפוליטיקאי הבאס. הוא פשוט למד את מדינת ישראל, הוא למד את כולנו. וזה מה שהוא מתעתע גם בך, יובל. הליכוד, לא, אני אגיד רק דבר אחד. הליכוד לא הכחיש שדיברו עם הבאס, אבל דיברו איתו משהו נקודתי, זה היה בעניין הבחירה הישירה. לא היה מעולם, אני אומרת לך, גם כשאתה תפתח את המסמך הזה, אתה תראה... נראה רק דבר אחד, שדיברו על הבחירה הישירה, לא דיברו להכניס אותו לקואליציה, לא דיברו לתת לו 53 מיליארד שקל. אני אומרת לך, שזה מה שהיה שם. עכשיו, מה שעושה עבאס, אני אגיד לך, יובל, מה שעושה עבאס במשך 10 חודשים לציבור הישראלי במדינת ישראל, זה רק דבר אחד, הוא נותן את הטיעונים הכי חזקים כביכול, כדי לתת הצדקה על מדוע בנט יושב איתו בממשלה. כי בסוף אנחנו מבינים... בוא נדבר רגע על העניין של המגעים, יובל. רגע, אוסנת, אוסנת, אני לא נכנסת לך לוויכוח הזה. אני עשיתי ראיון עם עבאס, הוא הראה לי את הטלפון הנייד שלו, אני מציע לך הצעה אחרת. בוא נעשה דיל. דיל בין עיתונאי לפוליטיקאי. המסמכים האלה קיימים הרי גם אצל נתניהו וגם אצל יואב קיש, יועילו בטובם לחשוף הם את המסמכים האלה ולהראות שלא היה שם מסע מדל קואליציוני. אנחנו לא נסחף להתנהלות של עבאס. הרי בסוף, יובל, אתה יודע, כשמנהלים מסע ומתן, כל המסמכים האלה זה כמו בפגישת גישור או בבוררות. מסמכים האלה לא מנהלים ולא מביאים אותם לתקשורת. יגיע הרגע שאולי גם הליכוד יחליט לחשוף בפני הציבור את המסמכים ולהראות לציבור כמה עבאס הוא שקרן. כמה עבאס הוא שקרן, ואנחנו יודעים את זה מלכתחילה. אבל אנחנו עכשיו נעשה גם את זה. כן, יובל. אוקיי, תני לי לענות. מאחר ואת בעצמך אומרת שמדובר במסמכים שהם חלק ממסע ומתן, אי אפשר לחשוף אותם, אולי מאותה סיבה. גם מנסור עבאס לא רוצה לחשוף אותם. אבל אני אומר שוב, אני לא נכנס לוויכוח הזה. אני רק אומר, אני נכנסתי לוואטסאפ של מנסור עבאס, הוא חשף בפניי... כן, אבל אתה מביא לציבור רק חלק מהדברים. אתה מביא... כן, אבל הוא מביא את מה שהוא יודע. אי אפשר לבוא גם ליובל בתלונות, כי הוא עושה את העבודה העיתונאית שלו. עבודה עיתונאית. והוא עשה עבודה עיתונאית מצוינת. עכשיו, מה אתה רשם אותך? אני לא מקבלת את מה שאתם אומרים פה. לא, אבל למה יואב קיש לא בא? יהודה, לא, לא. כשהעיתונאים רוצים לעשות עבודה עיתונאית, אז הם יודעים לעשות עבודה עיתונאית עד הסוף. אבל כשהם לא רוצים, אז הם עושים רק חצי, ואז אתה מביא גם לציבור רק חצי מהמידע שיש לך, יובל. ואז בא הציבור אומר, הציבור בא ואומר, בסדר, אז הנה, באמת ניהלו פה מסע ומתן. לא, תגיד מה שהוא אמר לך. הוא אמר לך, בטוח שהוא אמר לך שהם דיברו על חוק הבחירה הישירה. אז את זה היית צריך גם...